חברים, בואו תשבו, תקשיבו, אנחנו נצטרכים. אני מאוד שמח להיות כאן. לי קוראים יהודה ליף, אני עובד סוציאלי במרכז שנקרא מרכז רטורנו, אני משער שחלקכם שמעתם עליו. מרכז רטורנו זה בעצם מרכז התמחויות בתוך הציבור החרדי והדתי. בעשור האחרון אני זוכה לעבוד במקום המאוד מאוד משמעותי הזה, ושם אנחנו מגלים את אחת התופעות שלצערי נמצאים היום בתוך כמעט חלק גדול, נכון, בבית שמש. חלק גדול מהבעיות שלום בית שנמצאות היום, חלק גדול מזה מתחת פני השטח, מתחבא נושאים מסוימים שאחד מבני הזוג מתמודד איתם, ולפעמים אנחנו מוצאים שם את התחום הזה שנקרא התמכרויות. כשאני זורק את המילה התמכרויות, איזה התמכרות צפה לכם בראש? אלכוהול, סמים וטכנולוגיה. יש עוד דברים? מין. אוקיי, התמכרות למין, היא מאוד מאוד גדולה לצערנו. הימורים. הימורים. התמכרות לאוכל. התמכרות לאוכל, פחות מגיעים לזה. יש 1,000 סוגי התמכרויות. כן? 1,000 סוגי התמכרויות. נכון, יש המון המון סוגי התמכרויות. אז היום אני קצת רוצה לפתוח איתכם. אחד הדברים המוזרים שקורים בתוך עולם ההתמכרויות, וכשאנחנו, כשאתם אנשים שפוגשים את בני הזוג שמגיעים אליכם לפעמים בתחתית ומגיעים למקום הזה שבו הם באים ואומרים אין לנו, אי אפשר יותר, ואנחנו רוצים להבין מה קורה, מה קורה בתוך בית שיש בו התמכרות. ההבנה הבסיסית שהיום אני רוצה לדבר עליה, שהתמכרות היא מחלה משפחתית. וכשאנחנו מוצאים מכור בתוך הבית, אנחנו מוצאים בדרך כלל מחלה שהיא מחלה משותפת לבני הזוג. ואני אסביר מה זה אומר. ניתח דוגמה שהיא קלאסית, הם מגיעים אלינו לתוך המרכז, זוג מקסים, התחתנו לפני 7-8 חודשים, או במקרים מסוימים אחרי 20 שנה. אוקיי, אבל בוא ניתח את הבני זוג האלה שעכשיו עולים לי בראש. והיא נכנסת אלינו, הבחור אברך, ממשפחה ליטאית מאוד מאוד חשובה. הגברת עשתה את הדברים שמשפחות ליטאיות עושות. ההורים שלה שילמו קרוב ל-700,000 שקל כדי שהוא יוכל לקנות דירה ולשבת ללמוד כל חייו, ואולי להפך להיות תורן רבני יום אחד. אוקיי, והוא הולך, והם יושבים אצלנו ביחד במשרד, היא בחודש מתקדם של הריון, והיא מתיישבת אלינו ומתייפחת, ואומרת, אני לא ידעתי מה קורה, ראיתי שבעלי הוא מתמיד מדי. אוקיי, זה לא נשמע גם, נכון? ואז היא אומרת, אני מגלה מה קורה לו במחשב של החידושי תורה שלו, לא חידושי תורה ולא נעליים. יש שם תכנים שאני ראיתי את זה וכבחורת סמינר הזדעזעה כליל. הבחור יושב ולומד מאוד מאוד טוב. הוא נחשב אברך מאוד מאוד טוב, אבל הוא מתמודד עם התמכרות קשה למין. והגברת בזועזעת, היא מאוד מאוד נחמדה אליו, היא לא שופטת אותו כביכול, היא באה לעזור לו ולהציל אותו. אנחנו מסתכלים עליו ואנחנו שואלים אותו אם הוא רוצה להיכנס לתוך מרכז גמילה. נראה לכם שהתשובה היא כן? מי מתנגדת בעיקר? במקרה הזה אשתו. מה, השתגעתם? אנחנו באים ואומרים, תקשיבי, המחלה שלו, כשאנחנו חושבים איתו, התברר שהיא הרבה יותר עמוקה ממה שהיא חשבה, והיא נמצאת במצב סיכון. אנחנו שואלים אותו אם הוא רוצה טיפול. במקרה הזה הוא הסכים לבוא לטיפול כי הוא לא רצה שזה ייחשף, והוא מגיע. מה קורה כשהוא מגיע לטיפול? אז אנחנו מבינים שבן אדם מגיע אחרי שיש לו התמכרות, ואנחנו נגדיר את זה כהתמכרות ולא כתאווה, אלא כהתמכרות לכל דבר. מתי זה נהפך להיות התמכרות? מה זה התמכרות בכלל? אוקיי, מה גורם לבן אדם שנראה כמוני או כמוכם להגיע למצב כזה שבו הוא הולך ומאמר את כל כספו? הוא הולך ומוכר את הבית שלו. מה קורה לאותו בן אדם שקיבל כל כך הרבה כסף, ובמקרה הזה הוא רק מכור למין, אבל מה קורה לזה שבזבז את ה-700,000 שקל האלה לפני שהם קנו את הדירה? אוקיי, ואנחנו מגיעים לכאלה מקרים של מקרי קיצון. אני עכשיו רוצה לדבר על מקרי קיצון, אבל אני רוצה לדבר על זה על המחנה משותף עם כל ההתמכרויות. ישנם המון המון סוגים של אנשים שמגיעים אלינו במצב הזה שבו הם עדיין במצב הזה של להציל את הבית. הם רוצים לבוא ולהציל. כשיש שיתוף פעולה, וכשהמכור מגיע אלינו, והוא בא ואומר, אני רוצה עזרה כמו אותו בחור מכור למין, כי במקרה שלו הוא באמת באמת סובל. הוא נמצא בסבל מתמיד, כי יש לו נקיפות מצפון כאדם חרדי, והוא נמצא בהתמודדות. הבעיה שהוא עוד לא נמצא בתחתית המספיקה. אשתו כרגע היא לגמרי איתו. אני אוהבת אותך, אני לא מוותרת עליך,
והוא אחרי חודש, הוא משכנע אותה שהכל בסדר וזה לא הולך לקרות עוד הפעם, אף פעם. במקרה כזה הם עוד לא מגיעים אליכם. במקרה כזה יכול להיות שזה ייקח עכשיו עוד 10 שנים שנפילות חוזרות ונשנות והבטחות מכאן ועד אמריקה שזה לא הולך לקרות שוב. ובמקרה הזה אנחנו נפגוש אותם במה שאצלנו קוראים התחתית. והתחתית זה רגע נורא נורא משמעותי בתוך הזוגיות. זה הרגע הזה שהאישה הבינה שאין לה כבר מה לעשות. ואותו דבר גם כמובן במקרים הפוכים, לא חסר נשים שנמצאות תחת הדבר הזה שנקרא התמכרות. ויכול להיות התמכרויות מאוד מאוד לא פשוטות גם במחלקה הזאת. היום המחקרים מראים שהתמכרויות בנשים וגברים הם בערך 50-50, כאילו 50-50, אבל כמובן בכלל ההתמכרויות. יש התמכרויות רבות שגברים נמצאים שם הרבה יותר, יש התמכרויות שנשים נמצאות שם, וכשמישהי מגיע אלינו, או מישהו מגיע אלינו, והוא מגיע אלינו ורוצה לעזור. תן לי דוגמה במה... בוא נתן לי דוגמה. במה גברים רגילים להתמכר, מה נשים רגילים להתמכר? בדרך כלל ההגדרה היא, מה נראה, אני אשאל שאלה נוספת, מה נראה לכם? מי מגיע יותר לטיפול בהתמכרויות, נשים או גברים? גברים. בדרך כלל בכל מקצועות הטיפול, נשים מגיעות יותר לטיפול בגברים. מודעות יותר. לכאורה ככה... מה מאפיין התמכרות על שם, על אהבה? אבל המדד הזה של נשים גברים הוא לא מדויק. חברים, תנו לו. כי למשל נרקיסיזם זה תופעה שהיא הרבה יותר נפוצה אצל גברים מאשר אצל נשים. ומי שנרקיסיסט הוא מעולם לא יגיע לטיפול כי הוא מעולם לא יודע שיש לו בעיה בכלל. הוא חושב שהוא הפתרון, לא? לכן נרקיסיזם הוא לא התמכרות, אבל אתה צודק ממש. לא, אבל מי שיש לו נרקיסיזם והתמכרות, הוא מעולם לא יגיע אליך לטיפול, ואם הוא יגיע, אם תכריח אותו להגיע לטיפול, הוא לא יתמסר למטפל, וזה לא יעזור. הרבה פעמים. אז זו דוגמה שאנחנו מוצאים גם הפרעות נפשיות למיניהן, ששם לפעמים הטיפול לכאורה יכול להיות... ושם זה בעיה לא שווה אצל גברים ונשים, וזה מקרין גם על מי שמגיע לטיפול. כמובן. ואנחנו נדבר היום על אנשים שנמצאים תחת הקטגוריה הזאת של התמכרות. ההבדל הגדול בין גברים ונשים, ופה אנחנו מוצאים תופעה מאוד מאוד לא פשוטה במרכז גמילה שלנו, אני חושב שנמצאים היום בערך כ-80 גברים, ויש שם אולי 22 נשים. זה הבדל גדול מאוד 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 לעומת הכמות נשים שנמצאות שם בחוץ עם התמכרות פעילה, ואף אחד לא מטפל בהן. אחד הסיבות לזה, שההתמכרויות של גברים בדרך כלל הן פוגעות בסביבה. אוקיי, ועד המשטרה תופסת אותם, ועד האישה באה ואומרת, אני פה איתך, אני לא מבטרת עליך, אני מתגרשת ממך אם אתה לא עושה, והיא לא מבטרת עליו, ואז הוא מגיע אלינו כי הוא בהתמכרות שלו פגע בסביבה. ההתמכרויות של נשים, אנחנו הרבה יותר מוצאים אותן תחת קטגוריה של פגיעה עצמית. ובתוך הקטגוריה של פגיעה עצמית, אנחנו מוצאים דברים לא פשוטים. אנחנו מוצאים נשים שנפגעות מיניות, נמצאות בתוך פגיעות מיניות חוזרות ונשנות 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 ואף אחד לא מבין איך הדבר שהכי פגע בכם אתם הולכות ועושות את זה שוב ושוב. וכמו שאנחנו לא תמיד נבין שיושבת נערה לידי והיא מספרת את סיפור חייה לקבוצה של אנשים ואני אומר לה באמצע הסיפור את רוצה להראות להם והיא מפשילה את השרוול שלה ומראה שכל היד שלה מלאה בחתכים והיא אומרת זה הדרך שלי כדי להירדם בלילה. ואף אחד לא מבין את זה כשלא מבינים מה זה התמכרות. אבל כשנבין מה זה התמכרות, נבין שבחלקו הגדול יש פה פן של פגיעה עצמית. ואני רוצה שננסה להבין מה זה לפני שנתחיל בשאלות על הדבר הזה. לכן דרך אגב, הרבה פחות נשים, כמו שניסיתי להזכיר, פחות מגיעות לטיפול. הנשים בדרך כלל יתמכו בגברים, בגבר המכור, והם יאבקו עליו. הגברים בדרך כלל כשהם יתעסקו עם נשים מכורות, מה יקרה להם? או שינצלו את זה. או שהם יעזבו אותם. אוקיי, בדיוק כמו שבתי כלא לנשים, הרבה פחות גברים מגיעים לטפל, ובתי כלא של הגברים, הנשים נמצאות שם יום-יום בביקורים. אבל אנחנו רוצים לעשות להבין לרגע אחד מה זה התמכרות לפני שנתחיל. מה זה התמכרות? אוקיי, מה גורם לבן אדם שהוא עובד סוציאלי תואר שני, להגיע לפני שבוע חזרה, לרטורנו בפעם השנייה בגלל ההתמכרות שלו למשככי כאבים ולתרופות? הוא בן אדם שמאוד מצליח בעבודה שלו. זה מנהל אותו, לא רבי. איך זה? מה קורה? למה בן אדם הזה שהוא שותה אלכוהול, הוא לא כמו בן אדם רגיל ששותה אלכוהול ונהנה מאלכוהול, והוא שותה אלכוהול, וזה נהפך אצלו למחלה לכל דבר, ומחלה מאוד מאוד קשה שקשה לצאת ממנה. הוא עבר את הגבול. אז אנחנו מנסים להבין. הרבה פעמים אנחנו פוגשים הרבה אנשים שעברו את הגבול ולא התמכרות.
אז מה אני הפך להיות התמכרות? אני רוצה לתת דוגמה. אוקיי, הגיע לפני שלושה חודשים, מגיע אלינו, מגיע אליי אברך שהוא ראש כולל, אני כמובן משנה פרטים, אבל הוא ראש כולל מאוד מאוד חשוב, הוא כותב ספרים, והוא מגיע אליי, קורא לעצמו יוסי. עכשיו, זה מה זה לא מתאים לדמות שהוא מציג, כי אתה מבין לי לבד שזה שם בדוי. עכשיו, אם הוא היה אומר את השם האמיתי שלו, זה היה הרבה יותר טוב, כי הרבה פחות יזהו. אבל יוסי, אף אחד לא יכול לפספס, כי הוא לא נראה יוסי. אבל הוא מגיע אליי, והוא יושב אצלי, והוא מספר את הסיפור שלו, והוא בא ואומר, לצערנו, הראש כולל הזה, היום בחובות של קרוב ל-800,000 שקל. ראש כולל מוערך, אשתו בטוחה ב-100% שהוא מלאך עלי אדמות. מלאך. האדמור שלו אמר עליו, שבתי שהוא היה בחור, שהוא הסיבה שבגללה האדמור אמר על עצמו שבחור כזה הוא אחד הסיבות למה הגעתי לעולם. והבחור הזה, בשלב הזה שהוא מגיע אליי, הוא מכור למין באופן הכי קשה שיש. מה זה אומר מכור למין? זה אומר, המקרים הכי קשים, אוקיי, אני משער שחלקכם קצת מכירים את הסיפורים, אבל הוא נמצא פה, נוסע לפה למרכז, לפתח תקווה, לתל אביב, למקומות מאוד מאוד מקופקים, משלם כסף לשירותי ליווי, וסליחה שאני כנה ושם את זה על השולחן בצורה כזאת בוטה, והוא נמצא בטירוף. מדבר איתכם על מוניות, בן אדם שמרוויח כמה כסף הוא מרוויח, אין לו משלם מוניות הלוך חזור בקריזים, בטירוף. והוא מגיע לפה, הוא מגיע אליי ואומר, יהודה, אני צריך עזרה. הוא יושב אצלי, למה הוא הגיע עכשיו? זו השאלה הכי גדולה. וכשאני שואל למה הרגע הזה שהוא הגיע, זה רגע של מצוקה, הרי הוא מתמודד עם זה הרבה שנים. אף אחד לא מבין אותו. אם מישהו היה שומע מה שהוא אומר, אף אחד לא היה מאמין שהבן אדם הזה נמצא שם. והוא יושב, לאט לאט הוא יושב אצלי, ואני מתחיל לברר סיפור שלם שנמצא מתחת לפני השטח. לוקח לו הרבה זמן. הדרך לטיפול בדרך כלל בהתמכרויות הוא לא מספיק רק לראי טיפול פרטני. אנחנו נעזרים מאוד מאוד בדבר הזה שנקרא טיפול קבוצתי. עכשיו, נראה לכם שאותו ראש כולל יסכים להיחשף בשלב הזה? ברור שלא. הוא מוכן לתת הרצאה לקבוצה. בדיוק. אבל הוא יכול לתת לכם, והוא מחזק אנשים, והוא עושה דברים, אבל בפנים עומד שם מישהו עם שוקת שבורה. אף אחד לא יכול לחלום מה עובר עליו. ואנחנו מנסים להבין איך בן אדם מגיע לכזה מצב. איך בן אדם מגיע ממצב שהוא נראה מבחוץ קדוש עליון, ומבפנים כל הזוהמה שיכול להיות. והוא מגיע אליי ויושב אצלנו במשרד, יושב אצלנו בקליניקה, והוא יושב ומתחיל לאט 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 להיפתח. בהתחלה הוא לא מבין, ובדרך כלל, בכל התמכרות דרך אגב, יש מאוד הפן הניקיון, דבר ראשון אתה נקי. וזה לא פשוט השלב הזה, בסמים קשים זה יהיה תהליך של גמילה, מאוד פיזית, פיזיולוגית, בהתמכרויות התנהגותיות, כמו התמכרות למין, והימורים זה פחות פיזיולוגית, הרבה יותר נפשי, אנחנו נקרא לזה הרגשי. הבן אדם הזה במשך שנים בחייו, התרגל שכל פעם שהוא מרגיש לא טוב, יש לו כפתור סטודי, הוא לוחץ על אותו כפתור, ויוצא כזה בתוך המוח והוא מרגיש טוב. פתאום הוא יושב אצלי, והוא מגיע עם הטלפון החכם המוחבא, ועם הטאבלט, ועם המחשב, הכל כמובן מוסתר לחלוטין, אף אחד בעולם לא יודע על זה, והוא אומר לי, קח את זה ממני. אני אומר לו, לא, בשבוע הקרוב אתה עם זה. אז הוא מגיע שבוע אחר כך, ושבוע הוא אומר, תעזור לי יהודה, קח את זה, אני לא מצליח להיות נקי עם זה. ואז הוא בא ומאפשר את הדבר הזה של פעם ראשונה שמצליח להיות נקי. איך הוא פתאום נקי אחרי כל כך הרבה שנים? ואז אנחנו מגלים שכשהוא מבקש עזרה, קורה משהו מאוד מאוד נדיר. וכשבן אדם מבקש עזרה, הוא כבר לא לבד עם זה, וכשהוא לא לבד עם זה, אם אנשים רואים את האמת, קורה נס. ופתאום הוא יכול לעשות, להפסיק את הדברים שפעם הוא לא יוכל להפסיק. והבן אדם הזה יושב ולאט לאט מוכן לבוא ולהיחשף כי הוא מבין את הכוח הזה שהוא יעמוד מול אנשים והוא לא מוכן לברוח יותר מהאמת. אחד הדברים המאוד מאפיינים לחורים זה שקרים. שקרים על שקרים על שקרים. אף אחד בעולם לא יודע, הוא משקר לעצמו, הוא משקר לסביבתו. וזה חלק מהמשחק המאוד מאוד חזק שגם נותן לו כוחות על כדי ללמוד כל כך חזק כדי לאזן את הרגשות השליליים שהוא מרגיש בפנים. ולשקר לעצמו שהכל בסדר. והוא יושב מול קבוצה של אנשים שונים ממנו בעליל. אולם, במקרה הזה, אנחנו נמצאים היום בעקבות חוק הזנות במדינה, אז המדינה סוף סוף מממנת טיפול גם למכורים למין,
והוא יושב בתוך הקבוצה של מכורים, ואתם לא יכולים להאמין שהבן אדם הזה יושב ומשתף את סיפור חייו לאט לאט. וכמו קליפה, זה מתקלף. בהתחלה הוא מספר את הסיפורי אימה שהוא מספר על השימוש שלו. ואז לאט לאט נחשף מה הילד הקטן שעומד שם מאחורו. וזה התהליך הטיפולי המאוד מאוד לא פשוט שהבן אדם הזה צריך לעבור. ולאט לאט הוא מספר על ילד שלא ידע מה זה מין עד גיל 17, כל כולו שקוע בעולמה של תורה. ואז לצערנו, סיפור לא פשוט שעדיין לא התפרסם, אבל המשגיח של אותו אדם, המגיע בשמו של האדמו"ר, מי שקצת מכיר את הקהילה החסידית, האדמו"ר זה קודש קודשים, ואם זה מגיע בשם האדמו"ר, אז הכל הכל קדוש, הוא בא ומתחיל לדבר איתו על הנושא המיני, שהוא לא מכיר בכלל. ולאט לאט הבן אדם הזה פותח אותו, ולאט לאט מתחיל לפגוע בו מינית בשם האדמו"ר, כי אתה צריך להתמודד עם הניסיון הזה. הבן אדם נפגע כל כולו עד עמקי נפשו, במשך קרוב ל-3/4 שנה הוא נפגע מינית על ידי אותו משגיח, ואז הוא מגיע לאדמו"ר, ואז קורה לו הטראומה היותר גדולה אפילו מהטראומה המינית, והוא בא לאדמו"ר לספר שהוא נמצא בתוך הדבר הזה והוא עושה דברים לא טובים. האדמו"ר מסתכל עליו ואומר לו, ואני אדמו"ר מאוד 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 גדול, האדמו"ר לא ידע כנראה להתמודד עם הדבר הזה, והאדמו"ר אמר לו, למה עשית את זה? למה? האדמו"ר בעצם באותו רגע מה האדמו"ר עשה? יצר נתק. הבן אדם הזה מתחיל להתמודד עם הנושא של מין, אבל אסור לאף אחד בעולם לדעת על זה. הוא מתחתן שנה אחר כך, ההתמכרות למין הופכת להיות אובססיה בלתי נשלטת. אנחנו מבינים שאין כזה בעיה שקוראים לסמים, כמו שאין כזה בעיה שקוראים לו מין. מין זה אחד הדברים הכי יפים שבורא עולם נתן בתוך העולם שלנו. בדיוק כמו שאלכוהול הוא לא בעיה, ובדיוק כמו שאוכל הוא לא בעיה. האוכל נהפך להיות בסופו של דבר פתרון למצוקה שהבן אדם נמצא בה. והמצוקות שאנשים מתמודדים איתן גורמים להם בכל דרך לפעמים למצוא את הדרך הקלה כדי לא להרגיש את מה שהם מרגישים בפנים. אפילו יכול להיות שבסוף התהליך אותו מכור יגיד תודה רבה לבורא עולם לסמים בחיים שלי, כי אחרת לא הייתי יכול להתמודד עם הכאב הבלתי נסבל הזה שם בפנים. לא היה לי דרך אחרת, לא ידעתי שאפשר לדבר. עם מי שניסיתי לדבר, לא נתנו לי מענה למה שבאמת קורה אצלי, להסתכלו על הדבר ראשון על המעשים שאני עושה, ולא על מה שקורה אצלי בפנים. ואותו אדם לאט לאט בא ועשה פעולה עם עצמו, דרך אגב, אשתו נכנסה לטיפול, כשאני ישבתי מול אשתו, והיא אומרת לי, מה הוא עושה עם כל האנשים האלה? אני אומר לה, הוא ברשותו כמובן. אמרתי לו, הוא מתמודד עם עניינים לא פשוטים. והיא באותו רגע, כל כך, כל כך כעסה עליי, כל כך אמרה, המקום הזה תפוף, תפו להיות בו, יצא נגדנו, כי בעצם, מה קורה לאותה אישה? היא, באותו מקום של בעלה, לא רוצה לראות את האמת. היא מעדיפה לחיות בהכחשה מוחלטת, ובמשך שנים יש לה כל כך הרבה סימנים לבוא ולדעת שהיא לא רוצה לראות. לא בגלל שהיא לא טובה, לא בגלל שזה, אלא בגלל שרוב האנשים שצריכים להתמודד עם המציאות שקורית להם מתחת לעיניים, לפעמים אנחנו בוחרים בדרכים קלות כדי לא להתמודד. האישה הזאת הייתה צריכה לעבור טיפול בדיוק כמו בעלה. הבעלה הייתה צריכה להתאבל על הפנטזיה של בעלה הצדיק, הייתה צריכה להתקבל את זה שבעלה הצדיק עם הדברים האלה. ושהבן אדם הזה שהוא ירא שמיים בכל תחום אחר, הוא מחמיר בכל תחום אחר, אבל בתחום הזה, שזה היה פתרון המצוקה המאוד מאוד קיומית שלו, הוא השתמש בזה כדי לא להרגיש את מה שקורה בפנים. אותו אדם היום כבר מכיר כמה שנים טובות, ואותו אדם הגיע איתי יחד להרצאה לרבנים פעם, עם המון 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 אומץ, וסיפר את סיפור חייו לפני אחרים. ואתם יודעים מה הוא אמר להם, למה אני פה? למה אני מעיז לבוא ולהיחשף? כלומר, כל החיים שלי מצביע על העם. חליפה ארוכה שלו והכובע העגול, הוא אמר, זה היה המסכה שלי. היום זה אני. זה אני, ומה שקורה פה בפנים זה אני. אז אנחנו יודעים שהתמכרות יש יתרון. מתי התמכרות אנחנו יודעים שאין לה יתרון. אז זה מי שהזכיר פה את המילה נרקיסיזם, שהיום זה מאוד מאוד אין לבוא ולדבר על זה בתוך מערכות יחסים. ואנחנו יודעים שיש הרבה אנשים שנמצאים תחת התמכרות ולא מוכנים. והם לא מוכנים להגיע לתחתית.
והם לא מוכנים, הם נאבקים על שמם כדי לחיות בהכחשה. הדרך היחידה שאנחנו מכירים שהם יבואו בסופו של דבר לטיפול, זה את הדבר הזה שנקרא להעלות את התחתית. לפעמים, לאדם שנמצא ופוגש את בני הזוג, ולפעמים זה אתם, פתאום יכול להיות מענה שאתם יכולים לבוא ולהגיד, היי, יש פה התמכרות, הדבר הזה שכרגע הוא נמצא תחת איום של גירושין, לפעמים יכול להיות הדרך היחידה שאותו בן אדם יגיע למצב שבו אין לו ברירה אלא לעשות טיפול. הרגע הזה הוא רגע מאוד גדול. אנחנו חושבים שהרגע הזה שהכל חשוך זה הרגע הכי גרוע, ולפעמים זה הרגע הכי גדול של אדם יכול להגיע אליו, של הקדוש ברוך הוא בא ושם את הכל בחושך, ואז אין לך ברירה אלא לחפש איזה נקודת אור. והנקודות האלה הן נקודות מאוד מאוד לא פשוטות. אז הדוגמה, כשאותה אישה מגיעה אלינו, אתם בטח מכירים את הנפשות הפועלות שהאישה נמצאת בשליטה מלאה. אתם מכירים את זה שבני זוג מגיעים והאישה נראה שהיא מחזיקה את הגבר והגבר ושם אותו בכיסא, והוא יושב שם ומאמן בראש, יהיו הכל בסדר, ואתם מרגישים את זה שהוא נמצא שם אך ורק בגלל מה? אך ורק בגלל זו, בכלל לא, כאן זה הפוך לחלוטין. הושיבה אותו שם, הוא מאמן בראש לפי איך שהיא מתיזה את הראש, ובאותו רגע אנחנו שואלים אותו אם הוא רוצה טיפול, אנחנו אומרים לו תגיד את האמת. היא אומרת לו, כן, כן, תגיד את האמת, עכשיו הוא בפחד אלוקים, אבל הוא מקבל כוח מאיתנו לבוא ולהגיד את האמת, הוא אומר, אני לא חושב שאני צריך טיפול, היא גומרת לי את החיים. באותו רגע היא, בכנות, היא רוצה להרוג אותו, אבל באותו רגע כשאנחנו מסכימים איתו, אנחנו באים ואומרים לה, תקשיבי, הוא לא בשל לטיפול, אבל את יכולה לעשות תהליך. את יכולה לעשות תהליך שאת כבר לא תהיי תחת הדבר הזה שנקרא שליטה. באותו רגע אנחנו משחררים אותו, ובאותו רגע בכנות היא יכולה לשרוף אותנו אם היא רוצה לאש מהעיניים. היא רוצה להרוג אותנו, אבל אם היא תעשה טיפול, יקרה מה שאנחנו אומרים, אנחנו אצלנו לא מטפלים בהתמכרות. יש המון אנשים מכורים שאנחנו לא מטפלים בהם. אנחנו מטפלים באלה שסובלים מההתמכרות, ולפעמים זה הצד השני. כי גם אישה שמתגרשת מבעל מכור, אחד הדברים שאנחנו רואים פעם אחרי פעם שהיא תתחתן עם עוד מישהו ותחדש את הקשר הבעייתי שהיה לה קודם, והרבה פעמים היא תחפש את הבעל המכור הבא. זה לא הגיוני, אבל זה הגיוני מאוד. אני אגיד לכם אפילו סיפור יותר מוזר. אני אפשר להעלה משהו, סליחה? אני רק אתן את הדבר הזה ואז אני רוצה שתשאלו. מגיע אלינו מטופל שאשתו, חברה שלו מגיל 17, מכירים את הסיפורים האלה? היא החליטה שהיא הולכת להציל את הבן אדם הזה. מה לעשות? להציל אותו. היא תתפוס אותו. היא תעשה בדעבה וזה תשלות נורא, והוא באמת מסיע, ואז פתאום הוא חבר ליצורו, היא לא מבטרת עליו. ב-15 שנה היא חיה איתו, ונאבקת, ותופסת, ועוקבת, ומשתגעת, ופחדים, ומנסה הכל, היא לא עוזבת. ואז סוף סוף הוא מגיע אלינו לטיפול. אני יודע שזה יישמע לכם מוזר. האם נשמע לכם הגיוני שאחרי שהסתיים טיפול, כולנו מאוהבים בו עד עמקי נפשנו, ואנחנו חושבים שהוא פשוט בן אדם מדהים וחזק, הוא עשה עבודה מדהימה איתו, יש סיכוי שביום שהוא יסתיים את הטיפול, אשתו תרצה לתת לו גט? כן. זה מה שחיבר לו. וזה אחד הדברים שאנחנו באמת רוצים להבין. כי המחלה היא מחלה משפחתית. כשאנחנו מוצאים מכור, אנחנו באים בו, האישה באה ואומרת, הוא הבעיה, ובגללו אני סובלת, למה את סובלת כל כך הרבה שנים? אנחנו מגלים שיש אחד הדברים הכי עמוקים בתוך המערכות יחסים, זה הנושא הזה של תלות יתר. תלות יתר בתוך מערכות יחסים, כשהאושר שלי תלוי בזה שהצד השני יהיה בסדר, יש לי בעיה. ואם האושר שלך תלוי במכור, אישה מוכה, זה אחד הסימנים, לא? אחד התזמינים יכול להיות גם נשים מוכות ויכול להיות גם נשים מכות. וזה יכול להיות במערכות יחסים מאוד מאוד בעייתיות, שאנשים נמצאים שם הרבה שנים. אבל באותו רגע כשהבעל כבר טוב לו, ובאותו רגע כשהבעל כבר אמיתי, והיא יודעת את האמת, והיא מתמודדת עם האמת, והוא כבר לא משקר לה ואומר לה, זהו, לעולם לא. הוא אומר לה, אני מכור, ואני הולך להתמודד את זה כל החיים, אני יכול להיות נקי כל החיים, אבל את צריכה לדעת שאין ביטחון. ובאותו רגע מה היא אומרת? לא רוצה לחיות עם זה. וזה בסדר. מותר לבחור בזה. אבל בדרך כלל זה לא יקרה אם היא לא תעשה טיפול. ואם היא לא תעשה טיפול, אם היא לא תעשה עבודה עם עצמה, אנחנו רואים כל כך הרבה פעמים שהיא הולכת
אומר משפט נורא מפחיד, יכול להיות שהיא רוצה שהוא יהיה מכור. אפילו שכל חיה היא נאבקת שהוא לא יהיה מכור, היא רוצה שהוא יהיה מכור. בדיוק כמו שאנשים אבוקות חוזרים לבעלים המכים. בדיוק כמו כל הסיפורים של הילדים האלה שנחלצים מתוך הכפרים הערביים, והיא חוזרת לשם בדיוק. אנחנו לא מבינים את זה, עד שאנחנו לא מבינים שמתחת להתמכרות, גם שלה וגם שלו, עומדת גם ילדה פגועה שרק רוצה לקבל משהו מזה שהיא תציל אותו. היא רוצה שהוא יהיה אשם בכל המצב רוח שלה, והיא לא תצטרך להתמודד עם הרגשות הפנימיים שלה, עם האמת המאוד מאוד קשה, ולא קלה. זה לא קל לאישה להתעורר פתאום אחרי 20 שנה ולהבין שהיא לא ראתה כלום. וכדי להתמודד עם זה, היא תשאיר אותו מכור כדי שהיא ימשיך לשקר לו. ואם היא לא תעשה את השינוי, אז אנחנו יכולים לגרום לה, וואי, תקשיבי, תגרשי ממנו. הגרשים לא פותרים כלום. הכאב נשאר אותו דבר. הסבל נשאר. האישה שבמשך עכשיו כל חייה יכולה עדיין להאשים את הבעל שבגללה רע לו. במקום להגיד, מגיע לי שיהיה לי טוב. והמקומות האלה אין שינוי נורא נורא משמעותי בתוך הדבר הזה. רצית להעיר משהו לפני שנמשיך? השאלה אחת כבר ענית לי עכשיו בסיפור, אבל תראה, אנחנו כבעלי מקצוע, בין כטוענים רבנים ואין כנגשות, בסדר? הדבר הזה צריך מאוד זהירות, כן? כי, אתה יודע, אנחנו בדור של קיצורים, כן? אני כבעל, אני חושב, לא יודע, אין לי באמת כלים כמוך לדעת אם זה התמכרות או לא, כן? אז לבוא לצד דוגמה ולהגיד לו, שמע, אני חושב שאתה צריך ללכת לטיפול, דבר אחד בטוח, אתה לקוח פסלתי מיד, כן? אם הוא לא צריך טיפול, כן? אבל גם, אתה יודע, זהירות מסוימת, כי... יש הגדרה מזה. בדיוק, אתה יודע. יש הגדרה. יש דברים מסוימים שאתה רואה, נכון? אתה מנהל. דרך אגב, זה קורה הרבה, כן? תמיד יש צד שהוא קצת יותר חלש, קצת יותר... אני מדבר על התמכרות, כן? לא בצד שלי. איך אני כבעל מקצוע? אני באמת כלים לדעת מה. נכון. אחת מגיעה אישה ואומרת, אני רוצה להתגרש, אני נמצאת 15 שנה עם בעלי, ואני עכשיו רוצה להתגרש כי הוא מכור. מתי נודע לך על ההתמכרות? מה נודע לך? שאת גיר רוצה לתבוע את האם אימא שלו, כן? בגלל שהוא מכור. ואנחנו הרבה פעמים מסכימים, נראה לנו שהאמת היא שהסיבה שהיא סובלת היא בגלל הבעל המכור. אבל אם אנחנו קודם כל מבינים, וזה מאוד חשוב לי לבוא ולדבר על הנקודה הזאת, כי זה כל כך כואב לבוא ולראות את אותה אישה שמצליחה לחלץ ומריבות ותסכול והוא השם והכל, ועוד שאנחנו מבינים כמה חלק יש לה. לא היא אשמה בהתמכרות, חס ושלום, חס ושלום, אבל היא חלק מהסיפור כרגע, כי היא סובלת מההתמכרות, ולה אנחנו לא נותנים מענה בזה שאנחנו מרחיקים את המכור. זה כמו מכור לסמים שלקחנו לו את הסמים, אין לו סמים יותר. פתרנו לו משהו? לא. אם הבנו שמאחורי הסמים חייב להיות, אין מכור שאין לו סיפור אישי, כמו שבאמת, כל אחד מאיתנו שנמצא פה, עבר דברים בחיים שלו. אם יש מישהו שחושב שהוא לא עבר כלום בחיים שלו, הוא זמן ישר לבוא לטיפול אחרי ההרצאה. כולנו עברנו דבר או שניים בחיים שלנו, וזה גם הביא אותנו להסתגים, והביא אותנו להיות מי שאנחנו. אבל מכור בדרך כלל מגיע עם סיפור חיים, בדרך כלל מאוד טראומטי. אני יכול להגיד לכם ש-100% מהאנשים שנמצאות ברטורנו עברו פגיעות מיניות. אני חושב ש-70% מהחבר'ה הגברים גם עברו פגיעות. זה רק טראומה אחת מתוך מיני רבים שאנשים עברו בתוך הסיפור שלהם, דברים שאנחנו לא יכולים להכיל. אבל הדבר, איפה הרבה גזרתי? אני מאוד שמח על השאלה הזאת, כי זאת השאלה המרכזית שאנחנו רוצים לבוא ולענות. איך אנחנו יכולים להגדיר התמכרות? מה זה התמכרות? כן. היה לי מקרה של לקוח שבמקרה, בגלל קורונה, אני פגשתי אותו אצלו בבית ולא אצלי במשרד, כי המשרד היה באזור מאוד אדום. אז במקרה אשתו הגישה עליו תלונה על אלימות במשפחה וכולי, ואני ככה מעיין בתלונה של המשטרה, אני מסתכל על המצב הקיים מבחינה פיזית בבית, ואני רואה שמה שהיא התלוננה בעצם אין לו התכנות בכלל. היא אומרת, תשמע, תלך חזרה לחוקר, תפנה את תשומת ליבו לאלף בית ג' ותשנה את סיבת סגירת התיק, אני העדר ראיות, העדר אשמה. טוב, הוא הלך עשה את זה,
והפכנו את כל הטיפ 180 מעלות. הוא היה במצב שכבר כמה חודשים היה בניתוק מילדיו, אשתו במקלט לנשים מוכות וכל מיני עניינים. החזרתי אותו חזרה כאילו לחברה, קיבל את הילדים שלו, קיבל משמורת משותפת, היה שם התקדמות מאוד יפה, ואז אני בעצם מגלה שהבן אדם הוא מאוד כפייתי, ונכון שלא הייתה שם אלימות פיזית, ונכון שהתלונה על אלימות פיזית הייתה תלונה עכשיו, אבל אלימות סמויה הייתה וקיימת וממשיכה תוך כדי הגירושים. ואני אומר לו, תשמע, תלך לטיפול, אתה חייב טיפול. הבן אדם לא מוכן להכיר בזה. הוא כלי לשלמות. אז אני יכול לדבר על איך אנחנו מביאים אנשים לטיפול, אבל אני רוצה יותר לדבר עכשיו על שאתה פוגש, על מה זה מכור, על המהות. אוקיי, יש המון הגדרות למה זה מכור. אוקיי, אפשר לפתוח את ה-DSM, למצוא שם כמה הגדרות, יש לו כמה הגדרות, יש מלא הגדרות כדי להגדיר מה זה התמכרות. עכשיו, ב-DSM, כאילו הספר ההגדרות על ההפרעות הנפשיות האמריקאי, בעצם באים ומגדירים בסך הכל, במשך שנים רבות הם הגדירו רק אלכוהול וסמים כהתמכרות, שאר התמכרויות התנהגותיות, הם לא הגדירו כהתמכרות, כהפרעות למיניהם, ונוסף, ב-2013 נכנס התמכרות להימורים. היום, ברוך השם, כולנו מבינים, ההתמכרות הגדולה ביותר, כמובן, בתוך הציבור הדתי והחרדי, זה התמכרות למין, שנמצאת שם היום, ברוך השם, לאט לאט מתחיל במדינה להכיר בזה כהתמכרות, כמפלצת שנמצאת. אני רק אתאר לכם את האוזן, יש פה באזור המרכז, בתוך בני ברק, אני משער, שכמעט כל יום, בכל אחד מהאזורים פה בבני ברק, יש פה קבוצות שנקראת קבוצות סקסואליסטים אנונימיים, נמצאים שם מאות אנשים חרדים שברוך השם עושים עבודה עם עצמם ומגיעים למקום הרבה יותר טוב. וזו התמכרות לכל דבר. מה, מתי זה נהפך להיות התמכרות? כי אם אנחנו מסתכלים על זה רק כבן אדם תאוותן, אז אנחנו קצת בבעיה. מתי זה נהפך להיות התמכרות? אז ההגדרות הן רבות, אבל יש הגדרות נורא בסיסיות. כשבן אדם מנסה להפסיק משהו ולא מצליח, כשיש לו החמרה גוברת והולכת בדרך כלל במשך השנים, והדבר המרכזי שחייב להיות שיש לו סבל מאוד מאוד לא פשוט. הסבל יכול להיות בגלל הרבה סיבות. יכול להיות שהסבל הוא סבל חיצוני, כי האישה נפגעת על עמקי נפשה. יכול להיות שהסבל הוא כלכלי, הוא בכלל מול ההתמכרות, הוא סבל כלכלי שמשלם על זה מאות אלפי שקלים, וזה יכול להיות בן אדם שנמצא בסבל חרדי, דתי, מול הדת והאמונה והערכים שלו. ברגע שבן אדם נמצא בתוך הקטגוריה הזאת של 4-5 דברים האלה שמניתי כרגע, הוא נמצא בתוך הת... לא, מניתי בעצם, אם זה... נכון, זה המוטיבציה החיצונית. זאת אומרת, יש... בוא נגדיר את העיקר בשבילי, שהוא משלם מחיר מאוד כבד, הוא סובל מזה, והוא מנסה להפסיק ולא מצליח. כשבן אדם נמצא בקטגוריה הזאת, זה כבר מספיק לי כדי להגדיר את זה כהתמכרות. עכשיו, כשבן אדם לא סובל, אנחנו נמצאים בבעיה. כי אם בן אדם לא סובל, אנחנו לא נצליח לעולם לשלוח אותו לטיפול. אוקיי, כי בן אדם שנמצא ואין לו, הוא לא משלם מחירים על זה, וזה נכנס לתוך החיים שלו. זה כמו שבן אדם מעשן סיגריות, והוא יש לו כסף, והוא לא משתגע מזה. זה התמכרות? לא. אומנם, זה כן, זה התמכרות, זה לא משנה מצב רוח כתודעה, כמו התמכרות רגילה, אז לכן המחירים הם פחות לפעמים כבדים, אבל אז שיהיה לו מחיר בריאותי כבד, וכל מי שמכיר את מחלקת הריאות בבתי חולים ופוגש שם את החולי סרטן שהולכים לעשן בחוץ, יודע את הדבר הזה, שגם כשיש סבב גדול, עדיין לא מצליח להפסיק. שם הוא נמצא בתוך הקטגוריה של התמכרות, ששם אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים לבוא ולעזור, יש לנו שתי דרכים. יש לנו דרך להציע או לאיש או לאישה לפנות לעזרה תמיכתית מול הדבר הזה שנקרא התמכרות. אנחנו כן יכולים לחזק... מה אמרת, עזרה מה? עזרה טיפולית מול הדבר הזה של התמכרות. ודבר שני, אנחנו צריכים אבל, ופה אני בא ואומר, לפעמים שבן אדם שהוא מבין עניין, הוא מבין מה קורה שם, הוא אומר לאישה, את לא מבטרת על זה שהעמדת פתח תיק. אל תחזרי בך. אל תתגרשי עכשיו אם את לא מרגישה, אם את מרגישה שזה מוביל אותו. אבל לפעמים הרגע הזאת של התחתית הזאת, שהאישה מקבלת אומץ לחשוף את הבעיה כביכול,
היא באה ואומרת, אני לא מוכנה להתמודד עם זה. זה רגע מאוד מאוד גדול. הבעיה שהיא חושבת שהפתרון יהיה גירושים. ושם אנחנו צריכים לומר לה את האמת, שבדיוק כמו שאלה שחושבים לפעמים בתור בחורים צעירים שחתונה תפתור להם את הבעיות, ולא מבינים שהאהבה זה רק תחילת הבעיה, לא פתרון, כן? אלא אנחנו מבינים שאנשים נמצאים בתוך המקום הזה, שהם בטוחים, וואו, אם רק זה יגמר, הכל יהיה בסדר. בדיוק כמו שהורים לילד מחור שנמצאים עם ילד מחור, הרבה פעמים בטוחים, אם רק ניקח לו את המסך מחשב, הכל יהיה בסדר. ולא מבינים שהילד כנראה נמצא במצוקה אם הוא נמצא שם 20 שעות ביממה. זה לא המחשב, ברור שהמחשב מושך ומפתה. דרך אגב, הילד לא סובל בשלב הזה, כיף לו. ולכן הוא לא מחור, אבל ההורים סובלים מההתמכרות שלו. אז אם מבין, במי נטפל במקרה הזה? ברור לכם שנטפל בהורים כדי לדעת איך להעמיד גבולות בצורה אוהבת ומכבדת, אבל גבולות שהם יצטרכו להתמודד עם הפחדים הכי עמוקים שלהם לפעמים, כדי שהם יבואו ויגידו להם, לא מבטרים עליך. לא מבטרים עליך אומר, אנחנו לא ניתן לך להרוס את החיים שלך ולהישאר בתוך המקום הזה. ובדיוק כמו שניתן לאישה, לבוא ולהגיד, אני פותחת תיק, זה לא אומר שאני לא אוהבת אותך, זה לא אומר שאני לא רוצה שיהיה לך טוב, אבל אני לא מוכנה לסבול יותר. אם היא תגיד, אני לא מוכנה לסבול יותר, והיא באמת תעמוד בזה, שהיא רוצה לחיות חיים, היא מוכנה להתמודד עם החיים של אחרי גירושים, היא מוכנה להתמודד עם הדברים הלא פשוטים שמחכים לה שם בחוץ, אבל היא מוכנה לעשות את זה כי היא נמצאת במקום יותר טוב, שנוגיע לה יותר טוב, שם הג'ן אותה למקום הרבה יותר בריא עם עצמה. יש עוד מובן לנו מה זה התמכרות? אוקיי. איפה אמרת ש... איפה אפשר אמרת שאתה רוצה מידע? אפשר כמובן להתענת לאתר של רטורן, יש לנו שם המון מידע על התמכרויות. יש לנו, אני בלי נדר אשלח לרב צבי, אני אשלח לו כמה אבחונים של התמכרויות כדי שיוכל להעביר לכם, כדי שיהיה בעצם לכם גם את הדברים הבסיסיים, אבל המידע הזה בסופו של דבר שווה אך ורק אם אנחנו לוקחים שהדבר המרכזי בהתמכרות הוא לא, וואלה, הוא מכור. הוא מכור לא עוזר כלום. אם הוא סובל מההתמכרות, שם יש לנו מה לעשות. אם הוא לא סובל מההתמכרות, אין לנו מה לעשות שם. הוא רוצה, זה הרבה יותר קל. אני מבין אותו גם. אני מבין את אותו בחור שימשיך להשתמש בהתמכרות למין שלו, כשאתם מבינים איזה פגיעה אנושה עומדת לו בתוך הלב. הוא חייב משהו. בדיוק כמו אותה ילדה שצריכה לחתוך את עצמה כדי לרדם בלילה, כי אתם צריכים להבין שהכאב פה בפנים הוא כאב כל כך חזק, שלא בטוח שאנחנו היינו עומדים בו. אבל איך אתה יודע אם הוא סובל או לא? גם לפעמים אדם עצמו לא יודע אם הוא סובל. נכון, אז לכן אני אשאל בדרך כלל את הבן אדם הזה שמגיע אלינו בגלל סיבה כלשהי, למה הוא מגיע אלינו עכשיו? אם הוא מגיע עכשיו לגירושים, אז יש לו סבל. הוא יגיד לך, אני סובל מאשתי. אז בוא תתמודד, לא לסבול. אני לא אדבר איתו עכשיו, אני אגיד לו, תקשיב, אתה מכור. כי זה לא נכון, כי בחוויה שלו מה הוא סובל? הוא סובל ממישהי שתופסת אותו, ממישהי שרודה בו, ממישהו שמשפילה אותו. וזה המקום שבו אני נותן לו כוח לבוא ולהגיד, מגיע לך יותר. וברגע שאני אומר לזה, כמה מקרי גירושים נמנעו בגלל שהזוג הבינו שכל אחד מהם צריך לעשות עבודה. וברגע שכל אחד הבין שהוא צריך לעשות עבודה, הם יושבים יחד, אומרים, אני לא מטפל זוגי בהגדרתי, אבל אני פוגש זוגות לפעמים. ואני בא ואומר להם, נורא נורא ברור מראש, אם אתם באים לכאן כדי לשבת ולהתיח אחד לשני, לכו, תריבו לבד, מה אתם רוצים ממני? אני גם לא מוכן שזה לא שווה לי את הכסף שמשלמים לי. אם אתם רוצים כל אחד לבוא ולהגיד מה אתם רוצים לעשות פה, מה אתם רוצים לעשות בעצמכם, זה המקום, שזה באמת טיפול זוגי אמיתי. שכל אחד מהם בא ואומר, לי יש חלק בסיפור, מה החלק שאני צריך לעבוד בו. וכשהאישה אומרת, זהו, אני לא מכחישה יותר, אני מתמודדת עם זה שיש לי בעל מכור, שצריך טיפול כנראה לכל החיים, אוקיי, התמכרות היא מחלה לכל החיים לתארים, זה כמו סוכרת. אם הבן אדם הזה לא יטפל בעצמו רגשית ולא יהיה מחובר לעצמו ויתחיל לברוח מעצמו אותם, יש סיכוי סביר שזה יחזור. כמו הרבה מכם שכנראה אם פגשתם בן אדם מכור, זה אחד הדברים הכי מתסכלים שיש. אתם בטוחים, היום, בבוקר, מטופל שסיים 6 חודשי טיפול ברטורנו, הוא שילם, הוא הגיע מחול, הוא שילם קרוב ל... אני חושב $70,000 כדי לקבל את הטיפול. חזב את הבית, אשתו עזבה אותו, ביטל הכל, כמה אני עושה טיפול. אחרי 6 חודשים קיבל את הטלפון שלו,
היינו צריכים למצוא היום בבוקר, המשטרה עזרה לנו, תוך כמה שעות מצאנו אותו אחרי לילה שנעלם לנו, צערנו פה במקום על סף מוות, כאילו שימוש בזנות וסמים. אז אנחנו מבינים שהתמכרות היא מחלה מאוד מאוד קשה. לא פשוט לחיות עם זה. אבל אם אנחנו מבינים שזה לא יעזור לאישה להתגרש לפני שהיא תעשה את העבודה עם עצמה, זה לא יעזור לגבר לעזוב את אשתו ולהגיד לה זהו, תרכבי עם ההתמכרות שלך, אני אהיה בסדר בלעדייך. אם אתה סבלת מזה כל כך הרבה שנים, אתה רגיל לחיות בתוך הסבל. אם אתה רוצה לחיות ומגיע לך יותר טוב, שם יבוא ויהיה שינוי שהוא יהיה מאוד מאוד משמעותי עבור אותו מטופל ועבור אותם בני זוג שמגיעים אלינו. שאלות? למה סיגריות זה עדיין לא מוכר בתור התמכרות? בטח התמכרות. הוא שואל קפה, מוכר של קפה. אני דווקא מאשם וביררתי על הרטורנו ואמרו לי שלא מטפלים. אנחנו לא מטפלים, נכון, אני אסביר לך למה. בסדר, בסדר. כי התמכרות לסיגריות היא לא משנה מצב רוח ותודעה. כל ההתמכרויות האחרות שאנחנו מדברים עליהן, שהן התמכרות פעילות, גם ההתמכרויות ההתנהגותיות, משנות מצב רוח ותודעה לחלוטין. סוכר, לא משנה מצב רוח. בטח, אוכל בטח. אוכל ודאי זה התמכרות. שתיית משקה מתוק. זה יכול להיות, בוא ניקח דוגמה מתי סיגריות יכול להיות התמכרות שנטפל בה. יבוא אחד, אתם בטוח מכירים את החבר'ה האלה שמפחדים פחד מוות מאנשים שהם שמעשנים. מכירים את אלה? והם הולכים לכולל ומעשנים כזה בצד, ואז הם מגיעים לאישה ואמרו רק לקחנו שחקה. וככה 20 שנה הבן אדם נמצא תחת רכבד והוא מעשן את הסיגריה בצד, הוא סובל, היא תופסת אותו. היא זורקת את הסיגריה, היא משפילה אותו על זה, היא אומרת, איך זה, אני נגיעת ממך, היא צודקת, כן, אבל היא באמת, הכל, הוא סובל וסובל ומחביא את זה. בו, במקרה הזה, ההתמכרות היא, או ההתמכרות לשקר, היא הרבה יותר גדולה. שם אני אעזור למכור לסיגריה. אבל אם המכור לסיגריה, אותו אומר, אני מאשן, כיף לי. איך אני יכול לעזור לו? שתסבור אם תבוא אליה. אשתו הדבר הכי טוב בעולם שקרה לאותו בני זוג. יש המון המון עילות לגירושים. ובצדק יכולים לבוא ולהגיד בעולם בחוץ שההימורים הם הבעיה. אי אפשר לחיות עם כזה בן אדם. כמו שאישה לא יכולה לחיות עם בעל ששוכב עם כל דבר שזז. וכמו שאנחנו מבינים שאי אפשר לחיות. כן, אם בעל מכור לאוכל שטורף פתאום את כל המקרר באמצע הלילה. אוקיי, אנחנו מבינים שהטירוף הזה קורה שם וזה עילה לגירושים. עכשיו, עילה לגירושים לא אומר שהפתרון הוא גירושים. זה אומר שעדיין יש לתהליך מאוד ארוך כדי לעבור שהגירושים הזה יהפכו להיות משהו בריא. אוקיי, וכשאישה בא ואומרת, אני רוצה להתגרש, אנחנו לא באים עכשיו ואומרים, תמנעו מעצמכם את העבודה שלכם, תשכנעו אותם לא להתגרש או כן להתגרש. אנחנו כן רוצים אבל להבין שזה משהו שאנחנו צריכים להעביר לאותם אנשים שנמצאים שם. התמכרות עם מחלה לצערנו, היא נמצאת בתוכנו יותר מדי. אוקיי? היא נמצאת בתוכנו יותר מדי. אתם יודעים, הרב קסלר משל הספר, כששלח, הגיע אלינו אחד המאמרים הצעירים, הוא מאוד מאוד צעיר, אברך צעיר, שבאמת מכר את כל לבנו. והוא הגיע לנו טיפול, כמו אותו מקרה שאשתו משכנעת, אני לא מוכנה שיכנס לטיפול. ואחרי כמה חודשים הוא מתקשר אליי, תחוב, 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 אני חייב להיכנס הלילה ל... אנחנו לא עובדים ככה. אבל אני שואל אותו למה? כמה נפלת? ואז הוא אומר לי, הרב קסלר, ששמע את הסיפור הזה והבין שמדובר בהתמכרות, הוא בא ואמר, אם אתה לא הולך לטיפול היום, אני הולך לפרסם במודעות פה בעיתונים שאף אחד לא יתעסק איתך. למה הוא הגיע אלינו? לא בגלל שהוא רצה להפקיד לענות. הוא הגיע אלינו בגלל שהתחתית גדלה על ידי אדם שלפני 12 שנה, כרב מאוד גדול, רב די גדול ומשמעותי וכעצר, מבין שהוא חייב להבין את הדבר הזה שנקרא התמכרות, וכשהוא פגש את הדבר הזה, במקום להגיד לאישה לעזוב, הוא אמר, אתה הביא בעצמו לתחתית לאותו בן אדם, כדי שלא יהיה לו ברירה לפנות לטיפול, ולכן זה נורא חשוב, כן. אז
והתמכרויות, זה בסדר. הגדרנו מישהו שהוא בעצם היה התמכר. והצלחנו למכות אותו. תמיד הוא יישאר בגדר בחור נקי לשעת. אני רוצה להגיד לך שלא. אני רוצה להגיד לך שיש לזה גישות, אוקיי? הגישה שלנו באה ואומרת, בטח בתחילת הדרך, אנחנו באים ומגדירים, אתה מכור. אתה מכור זה מחמאה. אתה יודע שאתה במקומות מסוימים חלש. איזה דבר? כולנו יודעים את זה, נכון? כולנו יודעים. יש כאלה שיש להם בעיות עם הרוג הלך האלה שנמצאים שם בחוץ, הם הבטיחו לעצמם לא לגעת בזה, די נראה ששואב הפק עבר עליהם. אוקיי? עכשיו, אני בטוח שאלו אנשים ש... לא, לא, לא תכננתי לאכול את זה. אוקיי? עכשיו, אתה צודק. המידות שלנו נשארים, והדבר הזה צריך תחזוקה. אוקיי? אנחנו כולנו יודעים שמידות לא משתנות, אלא הן נמצאות. יכול להיות לא לפעול עליהן. וזאת העבודה שלנו גם בהתמכרות, אנחנו באים ומסדרים את זה. זה נשמע מפחיד לבוא ולהגדיר לאדם מכור, נשמע זה אדם שאנחנו עושים אותו בתוך קטגוריה, לכן אני גם לא משתמש במילה מכור כל כך הרבה. לא נוח לי להעמיד כל בן אדם שרק עכשיו עושה ופועל מכור. מכור אני משתמש בזה אך ורק אם זה עוזר לו לבוא ולעשות שינוי. ואם הבן אדם מבין שהוא מול הדבר הזה מכור, אז הוא יזהר מזה כמו אש. זה המקומות שבהם אנחנו רוצים להביא אותו. עכשיו אתה אומר... לקחו החלטות, יש מכור, יש קיבלו החלטה רצינית, בלי שום טיפול, ויצאו לכם חדשים לגמרי. יש הרבה, ועד אני לא בטוח שזה יתמכרו, כי ברגע שהם סבלו, הם יפתיקו. כן, לכן אני לא אוהב להגדיר להתמכרות, אפילו שהם ישתמשו כמו מכור. ברגע שבן אדם מבין שזה סבל, הרבה פעמים אנחנו מגלים אנשים שהפתיקו בגלל כל מיני סיבות, וברגע שנהיה להם קושי נוסף, הם חברו לאותו מקום ישן והוא. פוגשים הרבה חוזרים בתשובה שהגיעו לכאן למקומות, אנחנו פוגשים הרבה אנשים שהיו תקופות נורא ארוכות בחיים שלהם, קיבלו משמעות מדברים אחרים, והכאב נשאר. ברגע שנהיה עוד קושי, הם חזרו לאותו מקום. הטיפול באמת עוזר כדי שהדבר הזה בסופו של דבר יעזור לדברים. ברור שאם זה אדם בא ואומר שהפסקתי, כל הכבוד. אתה אומר, כשזה מגיע נגיד למשבר של איזשהו רצון להתגרש, מגיע לך... צד כזה או אחר שטוען על התמכרות של הצד שכנגד, ללא רצון שלו להיכנס לטיפול יחד עם הצד השני, לא יהיה מנוס בעצם מגירושים, כי לא, אין פה נכונות משני צדדים לטפל, גם אם יש מצד אחד, זאת אומרת, צריך להיות משני צדדים הרצון הזה לטיפול, כי זה משפחתי בעצם. נכון, על אף שהרבה פעמים, נגיד, המחור לא רוצה לבוא לטיפול, האישה מגיעה... עד שהוא רוצה. אני אומר, האידיאל הוא ששניהם יעברו תהליך. כמו שאני אספר לך סיפור, שבן אדם מסתיים את הטיפול שלו בהצלחה רבה, הוא נהפך להיות מדריך ורטורנו בסופו של יום, אשתו עזבה אותו ביום שנסתיים. הוא לא הבין. איך זה יכול להיות שאשתי שהייתה נאמנה לי כל כך כל השנים, אבל הוא לא הבין שאשתו הייתה צריכה משהו ממנו. הייתה צריכה לברוח מעצמה דרכו. הייתה צריכה להאשים אותו, ואז אשתו שלה. אני לא צריכה להרגיש את מה שקורה עכשיו בזמן. כל אחד היה מחליט משהו אחר? אולי זה סוג של רדיעה. יש אדם סוג של שליטה. אחד הרב אומר פה משהו מאוד חשוב. התמכרות נראה להרבה אנשים כאיבוד שליטה. אם אתם מבינים עכשיו את מה שאני אומר, בעצם התמכרות היא שליטה. אני שולט על הרגשות שלי. אני לא מרגיש. אותו דבר, האישה עושה את זה. אם זה בשליטה על הבן אדם השני, לא דווקא האישה, אבל כל האיש, זה לא משנה, מי משחק את התפקיד ההוא. ותמיד התפקיד הזה היא לוקחת בעצם בדיוק כמו התמכרות, אני לא מרגישה כלום, אני בסדר. אבל הוא, אוקיי, זה מה שראיתי בכנסת, איזה מדבקה, סטיקר כזה, שמי שכותב את זה בסגולה, להינצל מבעל שלום בית ומילדים רשעים. אוקיי, כאילו, ראיתי את המשפט הזה והצטעזעתי, כי זה בעצם הביטוי המאוד מאוד קשה לילדים רעים, שאנחנו כולנו כבר מכירים את המשפט שזה לא ילד רע. אוקיי, זה ילד שעובר איזשהו משהו, ילד שרע לו בפנים. גם בזוגיות, מאוד מאוד חשוב שנפנים, כשאנחנו פוגשים סיפור שנראה לנו חד משמעי שרק הוא הבעייתי, בוא נשים על זה סימן שאלה. אבל אני רוצה רגע, דווקא לכותרת של ההרצאה שלך, מאיזה שלב כן צריך להפסיק את ה... כן צריך להפסיק את הניסוי. עד עכשיו דיברת, מתי אפשר כן להמשיך את הקשר? ברגע שהאיש או האישה עושים טיפול מול המכור או המכורה, והם עושים טיפול עם עצמם, הם באו ושמו את הגבולות שטוב להם. הם באו ואמרו, אנחנו באיזשהו שלב יכולים לבחור. האם לחיות שם בתוך הפחד?
או אנחנו לא יכולים להתמודד עם הפחד. אז לדוגמה, האישה הזאת שנמצאת בשליטה והצליחה לשחרר, אבל היא אומרת, הפחד הוא כל כך גדול עליי, שאני לא צריכה לשחרר אותו. הדרך שלי זה לחפש קשר שבו אין את הפחד על ידי, ושם אני אצליח להמשיך לעשות את העבודה שלי. זה קשר שבו אנחנו יכולים לעשות. והרבה פעמים, כשהוא לא מוכן לשתף פעולה, אין לנו מה לעשות. הרבה פעמים זה יוביל לגירושים בסופו של יום. אבל אם היא לא תעשה את העבודה, גם אם הוא יעשה את התהליך, לא בטוח שזה יעזור. אוקיי, עוד שאלות? בתור איש מקצוע, כמה אתה נותן אחריות פלילית למישהו שמפריע למשהו שנגדר כפלילי? כמה אתה מאשים אותו מבחינת? השאלה שבעצם הרב שואל זה שבעצם בכל התמכרות אנחנו בעצם באים ואומרים שבן אדם פוגע מינית, הוא נפגע. אנחנו באים ואומרים, יש לו איזשהו מצוקה. אז גם המחור הזה שעכשיו הלך גיימר ובגלגל כספים של עשרות אנשים, אוקיי, היום אתמול סיים טיפול בקבוצה הטיפולית שלנו של המאמרים, יש לנו כמה מגלגלי כספים למיניהם שהפילו מיליון אנשים. אדם שבאמת יכול להיות כזה, אם הסיפור שלו היה מתפרסם, זה כזה סוג הזה של מיידוס חרדי כזה. הבן אדם הזה בא ויושב ואומר, התפגעתי בכל כך הרבה אנשים. הוא היום מבין את עצמו, ויש לו אחריות מלאה על המעשים שלו, כי בסופו של דבר הוא פגע באנשים. אנחנו לא, אין שום לגיטימציה בעולם, גם אם נפגעת לפגוע. אבל אני כמטפל יכול לבוא ולהכיל למה עשית את זה ולתת לך מקום לקבל את עצמך כדי שלא תמשיך לפגוע. אבל זה לא מונע ממך אחריות על המעשים שלך. אז זה למשל בדיוק, זאת הייתה השאלה שלי, אחריות, אבל כמה אחריות, איך אתה מסתכל על זה? אם עכשיו אתה בכובע של שופט, נגיד אתה עכשיו נהיה שופט של בית משפט, כמה היית מרשיע אותו, כמה עונש היית מתן? אז שכל מה משלם על זה שהוא נסע במהירות 200 קמ"ש. לפני כמה שבועות. הוא משלם על זה שהוא השתכר ולקח את ה... ישבו אצלנו שופטים, אחד כמה מחוזים בארץ, הם ישבו אצלנו ודיברנו והבאנו להם את הסיפורים. אתה יודע מה היה השיתופים של אותם שופטים? הם אמרו, הדברים שעדיין אנחנו הכי הכי גאים בעצמנו, זה את הילדים האלה שהגיעו אלינו בגלל פשעים שהם עשו, ואנחנו גילינו את המחור שבהם ושלחנו אותם לטיפול במקום לכלא. זה סיפורים שריגשו את אותם אנשים שצריכו לראות מבעבר למעשה, לראות, זה לא יעזור לשלוח אותם לעונש, בוא תטפל בשורש. זאת אמונה היום די בסיסית גם בבתי כלא ובמקומות מסוימים, שיש הבנה. יש לך חלה למה שעשית, אבל יש לך אחריות, אתה תישא בעונש לפעמים. כמובן, השופטים כמובן זה בכל מקום, זה כמו שאנחנו מבינים, יש לנו הבנה שיש סיבה למה הוא עשה את זה, וזה לא סיבה לגבור. יש לכם חיסיון, זאת אומרת, מול האנונימיות. אני אגיד לך משהו, יש למשל, סתם, חובת ידוע, כן? כמובן שאנחנו נדבר. כמובן שיש לנו חובת דיווח מלאה, כמו כל... כל בעל מקצוע. כל בעל מקצוע, ברור. על פגיעה מתמשכת, לא על פגיעה דווקא. על פגיעה שעלולה לקרות. יש פגיעה למנוע פגיעה, כמובן. היה לי גרון להיות איתכם, תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה.